שלום, אז פודקאסט סוג של כזה עדכון כללי וגם לטובת התוכנית שמונה שבועות שפרסמתי עכשיו, היא עלתה לדרייב, זאת אומרת הקובץ היה שם, פשוט אם הייתם נכנסים לקובץ של השמונה שבועות, חזרה לכושר, היה פשוט רשום שם כלום, שזה עדיין לא מוכן, אז הכנתי את זה עכשיו. אמנם השמונה שבועות לא הסתיימו, אבל אני ממש לקראת הסוף, אז אני כבר יודע מה אני אעשה. ואני די רשמתי את זה לעצמי. אז כמו שציינתי קודם, השמונה שבועות האלה אני השמטתי את כל הווייטליפטינג, כי זה לא הווייטליפטינג שלי, זה הווייטליפטינג של המאמן שלי. אז לא מרגיש בנוח להעלות את זה, זה לא שלי. וגם לא רואה כל כך צורך, זה לא מטרת הסייקל. מה שכן, אתם תראו שם שיש שם חמישה אימוני ווייטליפטינג חוץ מהשבוע הראשון. בשבוע הראשון היו ארבעה אימונים, שזה הריבועים הכחולים בעצם, וכל השאר זה מה שאני הוספתי מסביב מבחינת החזרה לכושר. עכשיו המטרה הייתה לחזור לכושר, כשאני אומר לחזור לכושר זה לחזור לכושר ליכולת של לבצע תוכנית לשיפור הכושר של קרוספיט. זה לא בהכרח אומר ש... כאילו אני חד משמעית יותר בכושר עכשיו מאיפה שהתחלתי, אבל זה לא שזה מכניס, כאילו, זה לא תוכנית כזה להיכנס לכושר קרוספיט טוב, אלא זה תוכנית להיכנס לכושר בסיסי מספיק טוב כדי לבצע תוכנית קרוספיט. כי זה הדגש החשוב. אני שנתיים לא עשיתי קרוספיט, אמנם שימרתי אירובי בצורה כזו או אחרת, יחסית מעט, אבל עדיין לא רציתי למות מעלייה במדרגות ורציתי להרגיש טוב. אז אני עדיין עשיתי טיפה אירובי, היו תקופות שהייתי עושה ריצות ויתרתי לחלוטין, אבל היו תקופות שהייתי עושה הליכות מהירות, היו תקופות שהייתי עושה קצת סקי וכזה אליפטיקה לפני ואחרי אימון 5 דקות עד 10 דקות, דברים כאלה. לקראת סוף ממש בחצי שנה האחרונה כמעט ולא עשיתי כלום בכלל, ממש ממש משמעותית הורדתי את זה, חוץ מ-20 דקות פעמיים בשבוע לאליפטיקל או סקי, או שניהם, כן, בסוג של ככה או ככה, אלטרנטינג. והמטרה של התוכנית הזאת, שהגעתי למשקלים שרציתי, זאת אומרת מבחינת ווייטליפטינג הגעתי למה שרציתי להגיע, הגעתי למה שכל כך רציתי להגיע אליו בשנים האחרונות, והקדשתי את השנתיים ספציפית האחרונות בשביל לנסות להגיע לשם. בשנה הראשונה הייתי ממש קרוב, אבל לא לגמרי שם, זה גם למה החלטתי לקחת מאמן, אחד משמעית היה מועיל, והגעתי ל-140, 180 קלין, אמנם לא חיברתי אותו עם הג'רק, פחות, באיזושהי סיבה פחות מדאיג אותי ופחות אוכל אותי, אז אני סבבה את זה, את הג'רק עשיתי בנפרד מבלוקים, אז מבחינתי סוג של בלב אני אסימן טבעי, דיברתי גם על זה המון, מי ש... אוקיי, אז המטרה הייתה, אני אמנם עדיין סוג של מתכונן לעוד פיק של ווייטליפטינג בשמונה שבועות האלה, ועדיין סוג של הולך לאליפות ישראל, אבל לא כזה משנה לי מה הייתי התוצאה, אני לא כזה אכפת לי, אני סבבה עם מה שייצא, והחלטתי גם לרדת במשקל ולהתחיל לחזור לכושר, או לפחות ליכולת שלי לבצע תוכנית קרוספיט שאני הולך לרשום ולבצע החל מאיזה שבוע אחרי אליפות ישראל, או ישר אחרי אליפות ישראל, אני הולך להרגיש, שזה גם יעלה לקובץ אקסל. שוב, כל זה בביו שלי, מי שרוצה לעקוב, אני גם אציא פרסום והכל, אז חופשי, כן? גם פחות או יותר ייתן לכם להבין כזה את הסגנון שלי ואיך אני אוהב לעבוד. אז בתוכנית הזאת הדגש היה באמת להיכנס ליכולת שלי לבצע תוכנית עם דגש לכושר, עם דגש לקרוספיט, וזה אומר שהייתי צריך א' כל להכניס אירובי על בסיס יותר קבוע במהלך השבוע. את הכושר אירובי הכנסתי או פשוט בסשנים של פשוט אירובי, יחסית קל, או שהתחלתי להכניס אירובי בין אקססוריז, מה שהייתי עושה, נגיד יש לי, שמנו מה בתחילת התוכנית, אתם תראו שאני עשיתי כזה שלושה סבבים של שתי דקות סקי, 10, muscle snatch high pull, 2 דקות סקי, 20 side twist, 2 דקות סקי, maximum bulgarian split squat לכל צד. אז אני עושה כזה 3 סבבים. עכשיו, אני כל הזמן שומר על דופק, זה לא שאני מגיע שם לדפקים פסיכיים, אתה לי פשוט במקום לנוח לעשות סקי קל. בחרתי בהרבה סקי, בעיקר כי אני עדיין עושה weightlifting ואני מעמיס המון על הרגליים, ולא רציתי
לגרוע מההתאוששות של הרגליים בתקופה הזאת, עם העובדה שאני מנסה לחזור לכושר. אז זה למה יחסית המון סקי. לא לכולם יש גישה לסקי, זה מובן וסבבה, אבל זה מה יש, לי יש, אז אני השתמשתי בזה, אבל למי שאין, ועדיין רוצה סוג של לעשות משהו דומה, תעשו חתירה אופניים, גם זה יהיה בסדר. מטרה הייתה לחזור לעשות איזה שהם מתקונים, כמו שאתם תראו המתקונים הם יחסית מאוד מאוד פשוטים, אני לקחתי אותם מחברה בשם סטריט פארקינג, הם עושים מתקונים של כזה גראז', יש להם המון מתקונים של דמבלים ואני השתמשתי בזה, כי היה לי הרבה יותר נוח פסיכולוגית להתחיל לעבוד לי אישית מדמבלים, מאשר עם להתחיל לעשות ברבל סייקלים, ושוב מהסיבה שאני עושה ווייטליפטינג עדיין, ואני עדיין תוכן ווייטליפטינג ומנסה להגיע לאיזשהו פיק, לא רציתי לערב עוד מוט במהלך השבוע חוץ ממה שיש לי, רציתי להימנע מזה, ולכן רוב הזמן עבדתי עם דמבלים. הייתה עוד אופציה לעבוד עם סאק, אבל לא היה לי זה עם סאק. בלי איזושהי סיבה מיוחדת. פשוט דמבלים ממש קל לתפוס, להתחיל לעבוד וזהו. אז רוב המתקונים הם דמבלים, ודברים שיחסית קל לעשות. פשוט מהבחינה של להתחיל לחזור, לעלות הדופק, להתחיל לחזור לאיזשהו סטינג של מתקונים, ולהתחיל להרגיש איתם יותר סבבה. כי אם יצא לכם לנוח ממתקונים, גם אם אתם יכולים עדיין לעשות חתירה ולהרגיש עם זה סבבה, גם אם אתם יכולים עדיין לצאת לריצה ולהרגיש עם זה סבבה, להרגיש עם זה סבבה ועם אופניים, אבל איכשהו ברגע שאתם צריכים להניע את הגוף שלכם ממקום למקום באיזשהו טווח זמן מסוים בין כל מיני תנועות, ההרגשה היא פשוט שונה וזה משמעותית יותר קשה לחזור למתקונים, גם אחרי חופשות קצרות יחסית ממתקונים, קשה פשוט לחזור אליהם, זה מרגיש קשה מוגזם, זה פשוט מרגיש חרה, ולהתחיל להתרגל לזה ולהתחיל להרגיש עם זה יותר סבבה ולהיכנס לכושר הזה של לעשות כל מיני תנועות שונות בטווחי זמנים מסוימים, זה פשוט משהו ש צריך לחזור בהדרגה ופשוט להתרגל לזה, בלי איזושהי מטרה לשים פה זמנים מסוימים, או פשוט עברתי על המתקונים, פשוט סימנתי עליהם וי, לא בהכרח כזה ניסיתי גם להגיע לאיזושהי עצימות גבוהה, להפך, פשוט ניסיתי לסמן עליהם וי, לעבור עליהם. זה בגדול, מבחינת ג'ימנסטיקס, ותחשבו על זה, אני לא עשיתי מתקונים שנתיים, אמנם שימרתי אירוביה, אבל שנתיים לא נגעתי במתקונים, אז שוב, לחזור לזה, דרש איזושהי, לחזור לזה דורש איזושהי הכנה, וזה למה זה סייקל של 8 שבועות של לחזור ליכולת שלי לעשות את זה. זה בעיקר 8 שבועות, כי אני לא עשיתי את זה שנתיים. אני מניח שאם לא הייתי עושה כושר כללי וקרוספיט במשך איזה חודש, חודשיים, יכול להיות שהייתי חוזר לכושר באיזה כמה שבועות. אבל בגלל כל הטווח זמן הזה, זה דרש, לדעתי, ולדעתי תכננתי את זה טוב, זה דרש פשוט יותר זמן להיכנס לזה ברגוע. ג'ימנסטיקס, גם ג'ימנסטיקס זה לא משהו שנגעתי בו בשנתיים האחרונות, לפחות לא ג'ימנסטיקס קרוספיט. אז כן, עשיתי מתח ועשיתי פוש-אפס ודיפס, וגם סטריקט אינסטנט פוש-אפ גם יצא לי לעשות בתקופה האחרונה הזאת, בשנתיים האחרונות, אבל לא טוסט טו בר, לא קיפינג אינסטנט פוש-אפ, לא מסל-אפס, וחד משמעית לא לנפחים. אז גם פה המטרה הייתה לחזור לעשות אותם, כמו שתראו, הנפח של המסלאפים, הטוסטובר, פיסטולים, הנסטנד פוש-אפ הוא מאוד נמוך, והוא יחסית אדיר, אבל הוא מאוד נמוך, כן? המטרה היא שוב, פשוט לחזור ולעשות את התנועות האלה, להתרגל אליהם עוד פעם, להחזיר את התחושה לגוף. הם כולם הרגישו ממש קשים, כן? זה הספיק לשתי סבבים, כמו שתראו בתחילת התוכנית, שני סבבים של כל הרצף הזה, זה לגמרי הרגיש לי מעל ומעבר, אבל המטרה היא לחזור לזה לאט לאט. הכנסתי גם פשוט מתח, יותר עבודה של מתח סטריקט, מגבילים ופוש-אפ גם כדי לצבור את הנפח הזה. זה תרגילים שהייתי יותר רגיל אליהם, אבל לא עבדתי איתם בנפחים גבוהים, עבדתי עם משקל, עשיתי מתח עם משקל, דיפס עם משקל, לא משהו עם משקל גוף ולהרבה חזרות. אז גם המטרה הייתה להחזיר מהצד הזה את הנפח, את היכולת שלי פשוט לעבוד בנפחים גבוהים יותר במהלך השבוע, בלי להתאפס, בלי להרגיש שבור. בנץ', אתם תראו כי החלטתי שאני גם רוצה לחזור לעשות בנץ', לא עשיתי בנץ' תקופה, אמנם הכנסתי בנץ', עשינו גם הכנה לפאורליפטינג, אז בנץ' היה חד משמעית חלק מהתוכנית בשנתיים האחרונות, זה לא שנמנעתי מבנץ' לחלוטין, אבל בתקופה האחרונה מאז ינואר אני חד משמעית נמנעתי מבנץ' משמעותית, והמטרה הייתה לחזור.
התחלתי להחזיר בנץ' טיפה לפני התוכנית הזאת, זה למה התוכנית הזאת מתחילה עם אחוזים יחסית גבוהים. עשיתי סייקל של 4 שבועות, ואז נכנסתי לעוד סייקל של 4 שבועות מאמצע התוכנית הזאת, אתם תראו את זה, אז אתם לא חייבים מן הסתם להתייחס לזה כמו שזה רשום, וגם האחוזים הם לא מאחד הרם אמיתי, האחוזים הם מ-90% מאחד הרם שלי, אז... הטאצ' אנד גו בנד שלי הוא 180 לאחד, אבל הפוז בנד שלי הוא 175, מ-175 הורדתי לכאורה בערך 90% בערך, כן, לא בדיוק, הורדתי זה פשוט ל-150, ומ-150 אני בעצם חישבתי את האחוזים האלה, אז זה לא היה כבד כמו שזה נראה. אז פעמיים בשבוע בנץ' עם קצת חתירה, שזה גם משהו שלא יצא לי לעשות הרבה זמן, חתירה בדגש על רחב גבי, בעיקר עשיתי חתירות בדגש לגב עליון, אז טיפה להחזיר את זה, ריצה, לא רצתי המון זמן, אני גם מאוד כבד, הייתי, התחלתי, אני בחיתוף כבר גם 6 שבועות, משהו כזה, התחלתי 98 קילו, עכשיו אני 93 קילו, ירדתי כבר 5 קילו, דווקא נראה לי שזה קצב אולי טיפה מהיר, אבל יחסית סבבה לחודש וחצי, אם יש לי עוד לרדת, אני עדיין חושב, שאני יחסית כבד, אני כן רוצה לרדת מ-90, או לפחות להיות על 90, זה יהיה מבחינתי סבבה. כל דבר מתחת ל-90 יהיה אש. הכי נמוך שאי פעם הייתי זה 84, אני מניח שגם הייתי, זה היה ב-2018, לפני 5 שנים. אני לא יודע אם אני אגיע למשקל כזה, אבל כל דבר מתחת ל-90 יהיה נחמד. אז ריצה, התחלתי להחזיר ריצה שוב ממש בהדרגה, אבל כל שבוע העליתי 5 דקות. סך הכל יצא מעולה, בהתחלה זה הרגיש נורא, ועכשיו זה כבר מתחיל להרגיש ממש ממש סבבה. אז ככה אתם תראו שבחודש הראשון זה פחות או יותר הכיוון. עדיין כל הזמן מתקונים של דמבלים. בשבוע 3 הבטחתי לחבר'ה למתאמנים שלי שאני אעשה את הכאוס מהרפא, עשיתי אותו. אז אתם תראו שם שבמקום זה שהוא מתקון דמבלים, עשיתי את כאוס. אחרי זה משבוע 4 התחלתי טיפה לשלב יותר, משבוע 5 סליחה יותר לשלב כזה מסל-אפים, יותר בר מסל-אפים, יותר רינג מסל-אפים כשאני קופץ לגרין ביץ', קצת יותר מהג'ימנסטיקס הקרוספיט במרכאות, לא במרכאות, קרוספיט. טיפה התחלתי לתרגל יותר דאבל אנדרס, קרוס אוברס וכל אחר הזה שגם צריך להתחיל להתרגל על זה כי אני... אין לי מושג, הרגשתי הכי מטומטם, אבל עובד על זה. עשיתי קצת שינויים, התחלתי לעשות מתקונים קצת יותר, במרכאות שוב, רציניים, אבל זה בגלל שהיה לנו מפגש. אגב, מפגש, עשינו מפגש ממש יום לפני שהשתחררו האימוני מוקדמות של אריאל, ועשינו, מה שנתתי להם לעשות מפגש, עשינו עבודה טכנית לסנאץ', בנינו לסנאץ' כבד, אחרי זה עשינו איזשהו קומפלקס כבד של קלין אנד ג'רק, והמתקונים היו, המתקון השנה, 5 סבבים של 5 פוש ג'רק עם 85 גברים, 55 נשים, 10 ברפי, בר פייסינג ברפי ו-5 בר מסלה. והמתקון השני היה 30 חזרות של בק סקווט מהרצפה עם משקל גוף ואז ישירות ל-1000 חתירה על זמן. שזה מצחיק, שזה אימונים מאוד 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 דומים למה שיצא במוקדמות ממש יום אחרי זה. ואני עשיתי את החמישה סבבים של הפוש ג'רק ובר פייסינג ברפי ונתפסו לידיים היד האחורית והחזה ואני הייתי מפורק. אבל הייתי צריך לעשות, רציתי לעשות את הקואליפייר של הרפא. המגבלה שלי, אתם גם תראו, שוב זה רשום בתוכנית שזה רשום פשוט כי זה המגבלות שלי, אין לי כל כך אופציות, אין לי מכשירים בבית ואני גם לא מועדון קרוספיט. אין לי חתירה של קונספט 2, גם הסקי שלי הוא לא של קונספט 2, אין לי אופניים של קונספט 2, אין לי יכולת לעשות מתקונים בצורה קלאסית ממש בהרבה מקרים. אז אם אני עושה את האימונים המוקדמות, הייתי חייב לעשות את שניהם, כשאני מגיע לגרין ביץ' לעשות את האימונים האישיים שאני עושה במהלך השבוע, אז עשיתי את שניהם באיזה שעה, עשיתי אחד, נחתי שעה ועשיתי את השני. פחות אפילו, פחות משעה. אז עשיתי את שניהם באותו יום, לא בהכרח משהו שאני ממליץ לעשות, פשוט ככה יצא, אז פשוט רשמתי שם אריאל קואליפיירס, והסיוט. כאילו, זה יחסית סבבה, כי כבר עד אז אני כבר עכשיו, כן, זה כאילו מה זה היה שבוע. אני כבר סבבה, אני יחסית מרגיש יותר טוב עם לבצע מתקונים, אבל לעשות שניים, זה משהו ש... שלא עשיתי בהכנה הזאת.
ולעשות שניים ועוד, זה מעצימים יחסית, כי הם מול מצלמה וזה קואליפייר, אז זה שיפד אותי. זה שיפד אותי, אני חד משמעית לא רגיל לזה, אבל סך הכל אני מבסוט, אני לא, אני זזתי כמו חילזון מן הסתם. החתירה יותר קל, כי אומנם אני ירדתי במשקל, אבל אני רק עכשיו ירדתי במשקל, זה לא אומר שאני אוטומטית מרגיש קל יותר, זה לא אומר שאני אוטומטית מרגיש את זה על עצמי, אני תוך כדי תהליך, אני רוצה לרדת עוד במשקל, אבל עדיין מרגיש מאוד כבד, אני עדיין מרגיש שאני זז לאט, אני כאילו מקפץ לי בעדינות בין הברפי, הסנאצ'ים, אני לא עשיתי touch and go מלא זמן, וזה ירגיש כבד, למה שזה רק 50 קילו, אני מניע, כאילו, אבל עצם העובדה שזה כזה touch and go לחמש, זה משהו שאני לא רגיל לעשות, זה ירגיש כזה, זז ממש לאט, וכאילו, גם פחדתי ממש להיפתח מוקדם מדי, כאילו לעשות את החמש סבבים יותר מדי מהר, ואז בכלל לשנוא את החיים ולפרוש אחרי אימון אחד, כי ידעתי שאני צריך לעשות גם את השני אחרי זה. החלטתי אגב לעשות את השני אחרי זה, לא בהכרח מה שאני אמליץ לכל אחד, אבל פשוט כי הגעתי מוקדם בבוקר, ואמרתי, זה או שאני מתחמם ונכנס לאימון השני, או שאני לא מתחמם, פשוט נכנס לאימון הראשון, ואז אני חם לאימון השני, וזה מה שהחלטתי לעשות בסופו של דבר. אז כן, הרגיש נורא עצימות, אני לא הגעתי לעצימות גבוהה באימון הראשון כמו שיכולתי להגיע, אבל פחדתי שזה ישביט אותי לחלוטין. אני לא הגעתי לעצימויות כאלה בתקופה האחרונה, אז אני גם לא רציתי לקפוץ למים האלה כל כך מוקדם. הפעם האחרונה שהגעתי לעצימות יחסית גבוהה היה כשעשיתי את הכאוס, וגם שם אני לא דפקתי ספרינט בסוף, אני סוג של כזה המשכתי את הקצב הרגוע של 25 דקות עד הסוף, לא פתחתי אקסטרה גיר בסוף, פשוט כי אין טעם, זה לא שאני מתחרה, חבל, אני עדיין אקבל את האדפטציות, זה די מיותר כרגע, ותמיד לזכור מה המטרה הסופית. המטרה היא פשוט לחזור ליכולת שלי לעשות את הדברים האלה, ולא בהכרח לעשות את הדברים האלה. אז באותו יום של הקואליפייר, אתם תראו שלא עשיתי את האירובי הרגיל שלי, פשוט כי עשיתי שני מתכונים, החלטתי לוותר על האירובי הזה. עדיין תרגלתי, אתם תראו שהתחלתי להכניס שם רופ קליימס, כי זה משהו שגם לא נגעתי בו, כל פעם שאני קופץ לגרין ביץ' עכשיו, אני רוצה לפחות לגעת בזה, אני עולה לאט, אני מפחד לרדת, אני יורד לאט, אז כאילו כל הדברים האלה זה משהו שצריך להתרגל אליהם. שוב, אני גם באידיאל הייתי תולה אצלי איפשהו חבר, אני לא יודע איך אני אעשה את זה, אבל anyway, עכשיו אני סוג של אמור להתחיל איזשהו טייפר עדין ולאט לאט לכיוון הפיק של ה-weightlifting, אז עם זה אני סוג של זורם עם הטייפר של שאר הדברים, ואני הולך סוג של, אתם תראו שהנפח כביכול של שאר הדברים גם יורד בהדרגה, כאשר בשבוע האחרון, בשבוע השמיני, אני עושה ממש מעט, וכל זה מן הסתם בכוונה כדי גם להגיע לפיק של ה-weightlifting יותר fresh, יותר מוכן, וגם באופן כללי, כאילו ישר אחרי התוכנית הזאת אני נכנס ל-forever off-season, תוכנית יותר אינטנסיבית, שמדבר עליה בהזדמנות אחרת, אבל אז קצת להוריד כזה לפני שאני עושה את המעבר הזה. זהו, אני מניח שזה כזה סיכום למה שאתם תמצאו, אם זה יעניין אתכם. אני מתאמן הרבה, כן? אז כאילו, זה, כמו שתראו, זה כאילו 7 אימונים בשבוע, באופן כללי. אני כל יום עושה משהו, אני אוהב את זה, אני אוהב לחיות ככה, זה סבבה לי. אני פשוט מנהל את העומסים האלה ומנסה לא ליצור את העומס יתר של לא למות, אבל אני כל יום אוהב לזוז, אני כל יום אוהב להתאמן ולעשות משהו. לא לשכוח שאני מתאמן גם מיליון שנה בערך, סתם, מתאמן 17 שנה, אז כאילו אני גם בניתי לנפחים האלה, אני בניתי ליכולת הזאת של לזוז כל יום, אז גם להתחשב בזה, זה לא מה שאתם חייבים לעשות בדיוק באותה צורה. אם תרצו לשלב את הדברים מהתוכנית הזאת, אם אתם גם חושבים כזה, אוקיי, אני עכשיו עושה כוח, אבל הייתי רוצה סוג של לשמר את הכושר שלי, לשמר את הסקילים שלי, אולי לחזור לכושר, כל מיני דברים כאלה, אז זה יכול להיות אחלה תוכנית. שום דבר פה מהדברים של המתכונים והתרגולים לא אמורים להרוג אתכם, הכל אמור להיות ממש סבבה, פשוט מעבר על הדברים, פשוט להעלות את הדופק, פשוט לעבור על הסקילים של הקרוספיט, ולא למות, וזה אמור להיות ממש, זה אמור להשתלב ממש בסבבה בתוכנית weightlifting או כוח, אם זה משהו שאתם עושים במקביל לזה.
וזהו, האמת שעכשיו אני מת, אם זה כבר כזה עדכון לגביי, אני... אמנם אני מרגיש סבבה עם רעב עדיין, ירדתי עכשיו 5 קילו, נכון, אנחנו חודש וחצי לתוך חיתוב, אני עדיין, הרעב לא... הוא לא מפריע לי, אני כאילו מרגיש סבבה עם הרעב, כאילו אני שומר על טיפה רעב, והוא לא מפריע לי, הוא לא מציק לי, אני דווקא נהנה ממנו, כמה שזה אולי מוזר, אבל זה כי אולי שנתיים טחנתי אוכל. אז כאילו הוא שם, הוא מורגש, הוא לא מפריע לי, אז אני כן אופטימי מאוד שהחיתוב ממשיך בכיוון ממש טוב. אני לא חושב על אוכל, אני לא מחפש אוכל. זה מאוד כיף להיות במקום הזה במהלך חיתוב, שאומנם אתם רעבים, אבל כאילו אתם לא, זה לא מפריע לכם, זה לא גורם לכם לקום בלילה, זה לא... אתם לא מחפשים את האוכל, אתם לא חושבים, הנה עוד שעתיים יש לי ארוחה. כאילו כל הדברים האלה, אין לי את זה, אני מרגיש ממש סבבה. מרגיש את הריקנות הזאת בקיבה שהתגעגעתי לזה. מרגיש טוב. מה שכן, העייפות מתחילה להיות מורגשת. זאת אומרת, בסופו של דבר, אני ירדתי 5 קילו, אני באיזשהו גירעון, ואני חד משמעית מרגיש את זה מבחינת כאבים קטנים פה ושם שהצטברו, אני מרגיש את זה באנרגיה הכללית שלי, באימונים, אני מרגיש את העייפות ואני חד משמעית שמח שאנחנו מתחילים עוד מעט להוריד את הנפח לקראת הפיק הזה של הווייטליפטינג, שזה חד משמעית בול בזמן. אבל כן, העייפות פה, אני מותש, אני עייף, אין לי מושג, אני כבר הייתי צריך לשנות טיפה את האימוני ווייטליפטינג ממה שהיה רשום, כי לא יכולתי להתמודד. מנגד לזה, שוב, אני עשיתי שני קואליפיירס, ויום אחרי זה ניסיתי לעשות אימון כבד, ידעתי שמשהו השתבש, אבל סוג של הצלחתי לווסט את זה בצורה אחרת. אני לא יודע איך אני ארגיש היום, אמנם האימון היום ומחר הם יחסית קלים, זה לא אימונים הכבדים של השבוע, אבל אני מאוד עייף, ואני לא יודע עד כמה אני תוכל לפגוע בהם בדיוק, אולי אני גם אותם אולי אני אצטרך לשנות טיפה. אבל מבחינת שינה דווקא הכל טוב, משן מעולה, אנרגיות של, ממבט של אנרגיה יומית כללית, אני סבבה, זה רק העייפות הפיזית הזאת. כן, יצא ארוך למדי, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.